שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו כאן בזירה המרכזית. האופוזיציה נסוגה מהפיליבסטר וחוק בן גביר, החוק להכפפת המשטרה לשר לביטחון פנים המיועד, אושר ממש עכשיו בקריאה ראשונה. ויש גם תאריך מסתמן להשבעת הממשלה. אנחנו כאן נעשה סדר בכל האירועים האלה. איתי באולפן נדב אלימלך, שלום לך. שלום, מזל. והכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ, נועה שפיגל, שלום גם לך. שלום, שלום. נדב, בוא נתחיל עם סדר היום של הכנסת. זה ננעל עכשיו עם הישג לקואליציה או לאופוזיציה או לשתיהן. הייתי אומר שיש כאן ווין ווין הישג לשני הצדדים, כי בסופו של דבר נתניהו מקבל את הרגע שלו להקראת השבעת הממשלה, לחוקק את החוקים. מחר, יום האחרון לפקיעת המנדט, הוא צפוי להודיע לנשיא המדינה כי עלה בידו להרכיב את הממשלה. מליאת הכנסת לא תתכנס, היא תתכנס מחר, אבל לדיון מאוד קצר, לא בעניין החקיקה של החוקים, רק לאחר מליאת הכנסת נתניהו יעשה זאת, כשהיא תנהל מחר, ואז למעשה ביום שני הבא, בישיבת הממשלה הראשונה שתתקיים, אז יודיע יושב ראש הכנסת לחברי הכנסת, כי עלה בידו של חבר הכנסת בנימין נתניהו להרכיב ממשלה, ומאז מזל יש שבוע ימים, עד שבוע ימים, להשביע ממשלה. אם אנחנו מסתכלים על לוח השנה, על לוחות הזמנים, אפשר להגיע להשבעת הממשלה ביום שני, בשניים בינואר 2023, שימי לב, כבר נכנסים לשנה. בעצם. זה הדדליין האחרון. זה הדדליין. שניים בינואר 2023. זה יכול לקרות גם לפני כן, זה יכול לקרות גם ביום חמישי בשבוע הבא, אם תסתיים החקיקה. איזו חקיקה מדובר? אבל בדרך כלל לא משביעים ממשלות בימי חמישי. אפשר לקיים ישיבה מיוחדת, אבל אפשר גם לקיים ישיבה ביום רביעי, ביום השבעת, ביום מליאת כנסת רגיל. למה אני לא אומר שזה יכול לקרות? כי צריך לחוקק בשבוע הבא שני חוקים מאוד כבדים בקריאה השנייה והשלישית. האחד הוא חוק בן גביר שאושר ממש זה עתה בקריאה הראשונה. הוא צפוי במהלך הימים הקרובים, מחר, ביום חמישי, ביום ראשון, בוועדה המיוחדת להיות מוכן לקראת הקריאה השנייה והשלישית. והחוק השני, חוק תיקון יסוד הממשלה שעוסק במה שנקרא חוק סמוטריץ' וחוק דרי, גם הוא צפוי להיות בשבוע הבא בקריאה השנייה והשלישית. כאמור, שני חוקים מאוד כבדים בקריאה השנייה והשלישית, זה יתפרץ בשבוע הבא, בימים שני, שלישי, רביעי, ואולי במליאה מיוחדת שתתקיים ביום חמישי. כשזה יסתיים, אז תהיה השבעת הממשלה, לפי כל, שוב, לפי כל התרחיש הזה, השבעת הממשלה בשניים בינואר. בניגוד לכל התרחישים בתחילת הדרך, מיד לאחר הבחירות עם ה-64 מנדטים נועה של נתניהו, הוא כמעט מנצל את כל הזמן, גם ביקש הערכה, גם עלה בידי וגם לוקח את כל השבוע. כן, זה, אז זה בעצם הניצחון של האופוזיציה. קודם כל, ממה שאני מקבלת אינדיקציות מהליכוד, הם רוצים להגיע להשבעת הממשלה כבר בשבוע הבא, לא לנצל את כל השבוע שיש לו מרגע ההכרזה במליאה. נראה אם זה יקרה, כי אני גם מזכירה, כן, בדיוק, אני מזכירה שהם גם רצו להשביע הממשלה שבוע אחרי הבחירות, ראינו איפה זה עומד עכשיו. אז מהבחינה הזאת, תראי, זה קצת מורכב הסיפור הזה, כי בסוף כולם מנסים לצאת פה מנצחים, וכולם יצאו פה מפסידים. השאלה מי מפסיד יותר, זו שאלה שאנחנו נראה בטווח הרחוק. בגדול, כך או כך, ככל הנראה, הקואליציה הנכנסת הייתה מצליחה להעביר את החוקים האלה, גם אם היה פיליבסטרים, גם אם לא. אז הם כן הלכו לסיפור הזה של ההסכמות, כולם מדברים על עובדי הכנסת שהם חושבים עליהם בחג, הלוואי שהם יחשבו עליהם גם בכל השנה ולא רק בחג. אוקיי, אז אני אספר לך למזל, ועד עובדי הכנסת התערב, היה מעורב בכל הליכי החקיקה, דרשו לא לפגוע במה שיש כאן ביום חמישי, מדי שנה בחג החנוכה יש מסיבה לילדי העובדים, היו כאן ועד העובדים התערב ובאמת הגיעו איתם להסכמות בעניין. אז בוא נראה, בוא נשמע ונראה את כוכב היום הזה, איתמר בן גביר, חבר הכנסת בן גביר, השר המיועד לביטחון פנים, היום במליאת הכנסת. אני הייתי בהלם כשהיועצת המשפטית התנגדה לזה שאנחנו נכתוב שהמפכ"ל כפוף לממשלה. למי המפכ"ל כפוף? ליועצת המשפטית? לפרקליטות? רק במדינות משטרה. רק במדינות משטרה. המפכ"ל הוא עובד ברשות עצמו או שהוא לא כפוף? זה לא יקרה, ואני יודע למה אתם כל כך מתנגדים. אתם יודעים שבעזרת השם הממשלה הבאה תהיה ממשלת ימין מלא מלא, שזה מה שהבטחנו לציבור. כל מה שנכשלתם, כל מה שבר לב וסגלוביץ' נכשלו, הביאו טרור לרחובות, גילו כניעה מול טרוריסטים, מול בריונים.
נדב, בואו נדבר על חוק בן גביר, חוק העברת הסמכויות, הרחבת הסמכויות, על איזה סמכויות אנחנו מדברים, מלבד החפפה של המפכ"ל לשר לביטחון פנים, שזה בעצם הלב, אולי. זה אחד הדברים בדיוק, העניין הזה שהמפכ"ל ובכלל המשטרה כפופה לשר בעניין הזה. אבל לא בהכל. תראי, יש סעיף שבן גביר דאג להכניס אותו כדי למתק את הגלולה, שהמפכ"ל הוא הדרג הפיקודי העליון, ומהצד השני יש כאן משהו שגם בייעוץ המשפטי לממשלה, גם באופוזיציה המתהווה, מתנגדים לו העניין הזה של גביית סדרי העקרונות, סדרי הדיון, של חקירות. למעשה לשר תהיה הכרעה בחלוקת הקשב של המשטרה בחקירות. בייעוץ המשפטי לממשלה אומרים, יש כאן עניין של פוליטיזציה. השר הוא אדם פוליטי, הוא לא יכול להתערב במתן עדיפות לחקירה כזו או אחרת. וזה יעבור לבגץ מן הסתם. אני מניח שבסוף החוק הזה יגיע לבגץ. בנוסף גם בהכנה הקריאה השנייה והשלישית, מתכוונים בייעוץ המשפטי לממשלה להביא נוסח משלהם. מתעקשים שם גם עורכת הדין עמית מררי, המשנה ליועצת המשפטית לממשלה, אומרת בוא נכניס את הסעיף הממלכתיות. סעיף שנמצא בחוק השבק, שלמעשה המשטרה, גוף ממלכתי שפועלת לפי חוק, איתמר בן גביר מסרב לזה, okay. וכמו ששמענו אותו אומר, אם לא הייתי איתמר בן גביר, אם זה לא הייתי אני, לא הייתם מבקשים את הדבר הזה. באמת סיטואציה שקשה היה לחזות אותה לפני כמה שנים. האדם שנחקר במשטרה ובשבק לא מעט פעמים, נעצר, הוא הופך להיות השר לביטחון פנים. זאת הדמוקרטיה, זה מה שקרה כאן בבחירות האחרונות, ואני חושבת שבסופו של דבר, גם אם החוק הזה ירוקח, יצומצם, משהו ישתנה. זאת אומרת, יהיו לשר לביטחון פנים, לבן גביר יהיו יותר סמכויות, נועה, מאשר היו לבר לב. תראי, זה לא רק זה, אחד הדברים שדיברו עליהם בוועדה לאורך כל הדרך היה דברים שעלו ככה, את יודעת, במסגרת הדיונים, אז היה גם הסיפור הזה של באמת הכפיפות ומה זה אומר, כפוף, לא כפוף וזה, וגם עלה שם בעיקר, את יודעת, מחברי האופוזיציה, מה שנקרא רוח המפקד. ברגע שאתה נכנס ורואים את זה בתקשורת וברור לגמרי שהוא רוצה סמכויות על המפכ"ל וזה, בסוף הדברים האלה מחלחלים למטה ואנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך, אנחנו רואים את זה אגב לא רק שם, לדוגמה אתמול אחרי צהריים ראינו את זה בראיון בגלץ, אחד מחברי הליכוד עכשיו ברח לי סליחה, שכאילו אומרים, אוקיי, בג"ץ יפסול את חוק דרעי, אין בעיה, לדעתי זה היה מיקי זוהר, בג"ץ יפסול את חוק דרעי, אין בעיה, אנחנו נלך לפסקת ההתגברות מהר משתכננו. טוב, אבל גם אז, אוקיי, אז בוא נעשה רגע סדר. אמרנו שאנחנו עוברים דבר דבר, זה חוק בן גביר. החוק הבא זה חוק שאוחד בעצם, חוק דרעי וסמוטריץ' נדב, וזה כבר שינוי בחוק יסוד הממשלה. נכון מאוד, מתקנים את חוק יסוד הממשלה, ובזה אני אומר מה זה על האופוזיציה שמה בהרבה מן ההיבטים את יעבה על כך שהחוק, שההליך החקיקה הזה הוא פגום, על כך שלא מאפשרים לחברי הכנסת להשתתף בדיונים בתיקון חוק יסוד ממשלה, ולמעשה מכשירים את הקרקע לקראת עתירה לבגץ, שהנה תראו, אנחנו לא השתתפנו בכל הדיונים, התקיימו כאן דיונים במקביל בשלוש ועדות, גם במליאת הכנסת, לא היינו ממש מכינים שלא תשתית. שלא יוציאו את בוסטופ פורובסקי מצביע לבדו בפה אחד. היום מה שעושה יושב ראש ועדת, הוועדה שעוסקת בחוק הזה, מבקש להקרין בדיון הוועדה את מליאת הכנסת ולהראות לחברים שמתלוננים על זה. תראו, מליאת הכנסת ריקה. זה לא שאתם עכשיו הולכים לשבת שם כדי לשמוע את הדיון ולהיות שם, אז מה אתם מדברים? זאת אומרת, אנחנו כן רואים את התשתית שהאופוזיציה מנסה לעשות ואת ההתנגדות. מהות החוק. מהות החוק, כמובן, זה להכשיר את אריה דרעי, אדם שהורשע פעמיים בעבירות מס, ולמעשה רוצים להכשיר אותו להיכהן כשר בממשלה. יש כאן בהחלט עניין, כמו שאומרים בייעוץ המשפטי, זה מאפר כאן את האיזון הדמוקרטי, וגם אומרים בייעוץ המשפטי, אבל יכול להיות שוועדת הבחירות תאשר אותו. זה חוק פרסונלי, תחילו את זה החל מהכנסת הבאה. זה כמובן לא יקרה. כמובן שזה לא יקרה, אבל גם בייעוץ המשפטי מאוד מתקשים להגיד על זה. ולגבי סמוטריץ'. כי זה חוק פרסונלי. החוק של סמוטריץ' זה חוק שהיה צריך לומר בעבר ששר כיהן במשרד. אממה, כאן מדובר בשר. הכוונה היא לאפשר לסמוטריץ' לכן, בהיותו שר אוצר, לכן כשר נוסף במשרד הביטחון. תחת שר הביטחון. מי היה? בעבר, זה לא היה עכשיו בממשלה הזאת, אבל בעבר, בממשלה הקודמת, בממשלה פריטטית, היה למעשה את מיכאל ביטון. אבל מיכאל ביטון לא קיבל את אותם סמכויות שבצלאל סמוטריץ' צפוי לקבל.
מיכאל ביטון לא היה שר אוצר, הוא לא היה קולגה, הוא לא היה מקביל, הוא לא היה זה שמתקצב את משרד הביטחון, וגם לאחר מכן כפוף לשר הביטחון, וזו הטענה העיקרית של האופוזיציה שמתנגדת. נועה? תראי, בסוף בסוף יש פה גם את האלמנט הפרסונלי שאי אפשר להתעלם ממנו. הרי מה רוצים לעשות? רוצים לקחת סמכויות משר הביטחון ולהעביר אותם לשר נוסף במשרד, כשהסמכויות האלה בעצם זה אחריות על המתפ"ש, על מתאם פעולות הממשלה בשטחים, וגם על המינהל האזרחי. וכשיודעים את הזהות שזה, אי אפשר להתעלם. יש פה את העניין של, אנחנו רואים למה אתם מחוקקים. הרי מה היה העניין? העניין היה שהיה ביקורת שיפוטית על זה, שבא הייעוץ המשפטי של משרד הביטחון, ולא ממש החווה דעה על הסיפור הזה, כי הוא אמר, עקרונית, לפי הצעת החוק, מדובר על שני שרים במשרד. שני שרים במשרד, אין לנו מה להתערב. אבל כשאת הולכת להסכם הקואליציונים ומבינה שמדובר בשר, בתוך משרד הביטחון, שיהיה אחראי על שני הדברים האלה, עם האג'נדה הזאת. לא כמו שהיה מיכאל ביטון. רחוק. נסכם ונאמר שלוש שנים האחרונות, הכנסת הזאת שינתה חוקים, שינתה חוקי יסוד, המציאה את ראש הממשלה החליפי, את הנורווגים, דברים שבאמת לא היו פה בעבר, ואנחנו, אני רואה את זה כאיזשהו תהליך שאת יודעת, אתם יודעים, משנה אולי גם את פניה של הכנסת. מסכים. זה חלק מתהליך, גם עכשיו שבאים ואומרים, גם אתם חוקקתם בצורה דורסנית, נתתי את הדוגמה של טופורובסקי, איך הוא מאשר פה אחד לבד חוק כל כך מהותי, אז זה עכשיו חוזר למגרש השני, ובוא נדבר עליהם. כן, רק התקדימים שהם טיפה יותר מהותיים כרגע כנראה. מה שעוד חוזר אלינו זה הסיפורים, הציעו לי תיק כזה או אחר כדי, זה כמו, כן, זה עונתי מה שנקרא, והכוכב הפעם הוא השר אלקין, שר השיקון, עדיין שר השיקון. הוא מספר, כך אוסף יניר קוזין בגלי צהל, שבליכוד הציעו לו להיות שר הקליטה, וכך הוא הגיב. קודם כל אני רוצה להרגיע אותך וחבר כנסת קרעי. לא היה ולא נברא. האיום על התפקידים שלכם, אם קיים, מבחוץ ומצד... לא, כי יש תחרות על חבר בקבינט. שנייה, הוא מצד של רון דרמר, לא מהצד שלי, הכל בסדר, אתם יכולים להיות רגועים. הוא מיישר שה... ודבר שני, חבר כנסת קיש, בבית מטורלל לפעמים נולדים הצעות מטורללות ולא עושים... ושלום לחברת הכנסת שרן השכל מהמחנה הממלכתי, חברתו לסיעה של אלקין. רוצה לאמר, תשמעי, אלקין כבר עשה מעברים. בוא נאמר, מי שכבר עשה פעם אחת מעבר ועוד פעם מעבר. אני לא מהטיפוס שאוהב הימורים, אני לא כאן כדי לאמר, אני חושבת... סומכת עליו? תראי. את קיבלת הצעה, בוא נגיד זאת כך, תחזרי הבית השרן. אנחנו עמדנו בשנה האחרונה במבחנים שאף פוליטיקאי, לא היה עומד בהם. הוצאו לנו שלל... אז בשנה האחרונה, עכשיו, בכנסת הזו לקראת הקשבת הממשלה אם אני הייתי רוצה לשבת תחת נתניהו נאום, הייתי יכולה לבחור כמעט כל תפקיד שאני רוצה. אני לא עשיתי את זה, בטח שאני לא אעשה את זה עכשיו. טוב, ושאלתי אם עכשיו... ואני לא חושבת שאף אחד מסייתי... נשמע שאת מתחמקת לענות. לקראת השבעת הממשלה הקרובה, עכשיו, במסע ומתן הנוכחית, הוצאו לך תפקידים? לא הוצא לך. שרן, תחזרי הביתה, אמרו לך? אז מעניין, למה רק לאלקין דווקא? יכול להיות שהם חושבים שהוא החוליה החלשה? זה השערות ופרשנויות, כמובן, אני אשאיר לכם. בסופו של דבר, פעם אחר פעם, באים אלינו כל מיני שמועות וכל מיני סיפורים. אמרנו את זה לפני כן, אנחנו אומרים את זה גם עכשיו, אין מצב חברים. אוקיי, אז בואו נדבר על מה שקורה במחנה הממלכתי. מה זאת המפלגה הזאת עכשיו? אתם הולכים לאופוזיציה, זאת מפלגה שבמידה רבה היא באמת, היא לא אורגנית, זה חיבורים, את לא יודעת איך זה ילך, בין גנץ לבין גדעון סער, בינך לבין ביטון. את כבר המון שנים כאן מכירה את זה. לא, אז אני רואה מפלגות כאלה שהן... אני לא חושבת שיש מפלגות בישראל שהן מפלגות הומוגניות לחלוטין. בכל מקום יש אנשים שמגיעים תפיסות עולם שונות. לא ככה, אבל... תראי, אנחנו רצנו כמובן כשתי מפלגות תחת רשימה אחת בבחירות האחרונות. הדרך המשותפת הזו היא דרך חדשה, אנחנו צועדים בה. מהי הדרך אצלנו, הזאת? תגידי לי, מהי הדרך ממש הזאת? ממש לפני שבועיים קיימנו דיון מעמיק בנושאים המשפטיים. אז מהי הדרך המשפטית שלכם? זה, את יודעת, זה כותרות. דנו בנושאים ספציפיים, למשל פסקת התגברות, ואיזה תנאים, וכל אחד אמר את דעתו, ואנחנו משתפים, ואנחנו... מה הכיוון שלכם? כי את יודעת, הצופים רוצים לדעת, מה אתם? אנחנו לא מתנגדים באופן גורף לפסקת
פסקת התגברות. Okay. להזכיר לך, גדעון סער היה זה שניסה לקדם פסקת התגברות. נכון, אז מה זה אומר? אבל באותם תנאים שהילד שקד דרשה, או באותם תנאים דורסנים שדודי אמסלם מבקש, הם לא התנאים שאנחנו חושבים שהם ראויים לפסקת התגברות כזו. אנחנו לא הולכים לדרוס את בית המשפט, אבל אנחנו כן רוצים לתת כלים פרלמנטריים שיבואו ויאמרו את דבר המחוקק. וגם לפצל את תפקיד היועמ"שית, בוודאי, הרי אני הגשתי הצעת חוק. עכשיו, אבל רגע, שנייה, אם עכשיו מפצלים את תפקיד היועצת המשפטית לממשלה, אתם לא באים ואומרים, מחלישים אותה? תראי, הכל תלוי, אנחנו אמרנו, אנחנו לא כמו האופוזיציה הקודמת, נהיה אופוזיציה למדינת ישראל. כל חקיקה שתגיע, אנחנו נבחן אותה לעומקה. הרי גדעון שר כשר משפטים הקים ועדה לבחינת הנושא של פיצול, של פיצול הסמכות בין תפקיד, בין תפקיד היועמ"ש לבין התובע. יכול להיות, אם זו תהיה באמת הצעה מאוזנת, בהחלט יכול להיות. השאלה היא אם יש פה ניסיון לדריסה של כל המערכות. טוב, תראי, אני חייבת שנייה. לבנייה משותפת של איזונים ובלמים. אז מה חשבת על כך שאתמול יושב ראש המפלגה שלך, שאתמול נשאל בישיבת עשייה, על חוק הריבונות, החלת הריבונות, שאת מגישה אותו? נכון. הוא לא אמר שהוא יתמוך בו. תראה, אני חושבת שהוא אמר בצורה מאוד מאוד ברורה, שבקעת הירדן בכל מצב צריכה להישאר בידיים ישראליות. אני חושבת שאין אמרה יותר ברורה מזה. עדיין לא קיימנו דיונים בכל הנושאים, אנחנו מקיימים דיונים בתוך עשייה, לכל אחד מגיע עם תפיסת עולם, עם אג'נדה שהוא מסוגל, שהוא רוצה לקדם, אנחנו מקיימים על כך דיונים. אוקיי, אני רוצה רגע... כמו שאמרתי, הדרך המשותפת הזו היא בתחילתה, חברת הכנסת השכל, איפה טעיתם בנתניהו? כמה פעמים ישבת גם פה באולפן, כמה פעמים שמעתי את גדעון סער, תם עידן נתניהו, הוא חסום, הוא לא יהיה יותר, הליכוד יתפרק, פונים אלינו, מתפרקים, לא יהיה יותר, יהיה פילוג. איפה טעיתם? מה לא ראיתם? זה לא הכרעה שלנו. אני יכולה בכל כוחי להביא בפני הציבור את הדברים ואת התהליכים שאני רואה שקורים כאן בכנסת, להתריע בפניהם, לומר את עמדתי. אז מה, הציבור לא מבין מה נכון ומה לא נכון? תראי, בסוף הציבור מכריע, יש פה הכרעה. הציבור הכריע. יש להם 64 מנדטים. מה הבעיה שלנו? מה? שהם לא לוקחים את ה-64 מנדטים ומקימים ממשלה. למה הם מטרללים מדינה שלמה, ואותנו כאן יום ולילה בכנסת, בחקיקות יסוד, בשלוש ועדות במקביל... אבל בסוף תהיה ממשלה. המליאה, מה, בוער לך? שיועילו בטובה. זה בוער, ויעשו, כאילו, אז יהיה חודש, מזל, חודשיים. מזל, את אמרת לפני כן, הרי הכנסת, אנחנו ראינו בשנים האחרונות, כל פעם חוצה קווים אדומים גם נוספים שלא נחצו. גם אתם תרמתם לזה. הבעיה היא שכמעט את כל התקדימים האלה, כולל ראש ממשלה חליפי, המציא אותם נתניהו והמציא אותם הליכוד. והמשיכו גנץ ולפיד ובנט. כי ברגע שאתה חוצה קו אדום, אתה לא יכול לקחת את זה אחורה. לא, אתה יכול. אם אתה בא לעשות שינוי, אז אתה יכול. אתה לא יכול לקחת אחורה קווים אדומים שנחצו. אני אומרת לך, הנה, אפילו בנושא של חופשות לידה. את מצטערת על השישה מנדטים? שנייה. לא, על רגע, את בורחת איפה שנוח. אבל תני לי רגע להשיב על השאלות. זה גם כן, ברגע שהם חוצים את אותם קווים, הם לא יכולים אחר כך לבוא ולפקוט, אבל למה גם עשו אותם אחרים? וכאן עוד הפעם נחצה קו אדום של חקיקה, של מספר חקיקות. אבל את בורחת איפה שנוח לך, אני מאוד מצטערת. לפני שהם מקימים ממשלה. זה לא נוח לי. כן, כי נוח לך. את שואלת שאלה, אני עונה לך. לא, אבל את הולכת רק לצד השני. אתם שמתם ראש ממשלה עם שישה מנדטים, זה היה גם סוג של... גם את השטנץ הזה, שלא יושב ראש המפלגה הגדולה ביותר, הוא זה שמרכיב את הקואליציה, המציא נתניהו, הוא עושה את זה פעמיים, פעם אחת עם לבני, ופעם אחת מול גנץ שהוא לא הסכים. אז גם את השטנץ הזה ואת הקו האדום הזה הוא חצה. אחר כך הוא בא ומתלונן על מי. אז אתם לא חציתם שוב קו אדום, שום קו אדום. מזל, אפשר לבוא ולהתלונן עלינו המון. לא, אבל בסוף מי שחצה את הקווים האדומים האלה היה פעם אחת פעם נתניהו. בואי נדבר רגע על התפקוד של האופוזיציה, בסדר? את מדברת על זה שהם חצו קווים אדומים, את מדברת על זה שהם... הרי בסוף יש להם מטרה אחת, ואני חושבת שאם אתם הייתם שם, לא משנה כרגע על תוכן החוקים, בואי נדבר על ה... לא נדבר על המהות, נדבר רגע על האופן. גם אתם, אם היה לכם איזשהו יכולת להקים מסע ומתן קואליציוני שמותנה בחוקים כאלה ואחרים, הייתם עושים הכל בשביל לרוץ איתם כמה שיותר קדימה. אגב, אנחנו עשינו רגע. את זה, בוודאי. ואז השאלה, איפה המקום שלכם כאופוזיציה? את אומרת, הם דורסים, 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 בסדר. ואתם, מה? האם יש רק צד אחד שדורס? ועשיתם ככה על הפיליבסטר. תראי, אנחנו גם כן בהסכמים הקואליציוניים שלנו, התננו את הקואליציה במספר חוקים. אגב, להזכיר לך את החוק שאני נאבקת עליו כבר 7 שנים, חוק הלגליזציה.
שנמצא בתוך ההסכמים הקואליציוניים. האם אני דרשתי שלפני שמוקמת ממשלה יביאו את החוק הזה ויתרללו את הכנסת הזאת יום ולילה, ואני לא אקים את הממשלה עם האצבע 61 רק אם הם יעבירו את הלגליזציה? הרי זה דבר שלא נעשה לפני כן. הם עכשיו קובעים תקדים נוסף, ויכול להיות שבמסע ומתן הבא הם יבואו בתלונות על כך ששרן השכל לא הסכימה להקים. תגידי, לפני שאנחנו נפקדים, אנחנו חייבים לסיים. איפה המקום שלכם עכשיו כאופוזיציה, שהגעתם להסכמות, ואיפה העניין עם פיליבסטרים, איפה הכלים שלכם? אז תראי, אנחנו באותם כלים של מסע ומתן, הצלחנו לדחוף בעצם את אותם חקיקות מרחק הרבה יותר רחוק. אם הפיליבסטר היינו נגיד מקבלים יומיים, על פי המקסימום שהיינו מצליחים לדחוף, כרגע אוקיי, אנחנו חייבים לסיים. חברת הכנסת שרן השכל, לפני שאנחנו נפרדים, אומר יאיר לפיד, מחזק את דבריו של שר האוצר, ראש הממשלה של שר האוצר, אנחנו מבטל את כל החקיקות ההזויות כשנגיע לשלטון בחזרה. את חותמת על זה? תראי, אם זה חוקים כאלו שמורידים את כן הרף, או לא. הם מורידים, כי אמרתי לפני כן, אנחנו נהיה עניינים. אוקיי. אם יהיו דברים טובים שהם יעשו, אנחנו נדע אפילו לשתף פעולה. אם יהיו דברים שמורידים את הרף, שמצפים מנבחר ציבור, מה זה, הרי אין איזה מבחני כניסה לחברי כנסת. אוקיי. לא צריך תואר או מעמד כלכלי, וטוב שכך. אבל הדבר שצריך, המינימום של המינימום, זה להוות דוגמה אישית. ואם טוב, אנחנו... ואם הם מורידים את הרף הזה, אז כן, אנחנו אישית? נבטל את זה. בדיוק בעניין הזה יש לי שאלה אחרונה, מתחייבת כאן, לא חוזרת לליכוד? תראי, אני אמרתי את זה לפני כן, ואני אומר את זה עכשיו. לא, תגידי, כן או לא, את מתחייבת? אמרתי את זה, אני חוזרת על זה פעם אחר פעם. אין מצב שזה יקרה. שמה? הרי אני עמדתי, בכל המבחנים האלו ובכל השאלות האלו. לא משנה, עכשיו יש לי מבחן שלא עמדת בו, זה אופוזיציה. אין מצב שאני אכנס לקואליציה הזו תחת נתניהו. אין מצב שזה, ואחרי עידן נתניהו, תחזרי לליכוד. תקשיבי, את רוצה שאני אהיה נביאה? לא קואליציה לליכוד. ואם מחר יולי אדלשטיין יתמודד בליכוד, אז תחזרי לליכוד? אני לא יכולה לומר לך, אני תמיד, ופעם אחר פעם, עשיתי את הדבר הנכון מבחינה ערכית, מבחינת מה שנכון למדינה שלי, ומה שנכון לאזרחים שלי. אני אומרת לך, הדבר הנכון הוא שנתניהו כרגע לא יכהן כראש ממשלה. הוא לא פנוי לזה, הוא לא שם את טובת המדינה לפני כן. ולכן אני אומרת, לא יקרה. את יודעת, מאשימים אתכם, חברים שלכם באופוזיציה, בישראל ביתנו, שגנץ ייכנס בסוף לממשלה הזו. יכול להיות שנראה פיצול של המחנה הממלכתי, גנץ ייכנס לממשלה? תראה, כמו שאמרתי לך, אני לא מאמינה שזה יקרה. נתניהו כבר עשה טריקים ושטיקים לפני כן, אני חושבת גנץ כבר העביר את זה. לא מעט פעמים, תוך כדי קמפיין, אחרי קמפיין, וכן, לא מאמין. בסדר, לא אני אמרתי, חברים שלכם. רשמנו בפנינו, חברת הכנסת שרן השכל, לא חוברת לליכוד, כל עוד נתניהו שם, לא חוברת לשום קואליציה. כל עוד נתניהו שם. לא, תקשיבי, בואי תמצאו לי תרחישים עכשיו של הבאו שמגיע וזה. אני לא יודעת, אבל אני תמיד אהיה עניינית, אני תמיד הייתי אידיאולוגית, בכל מקום שהייתי ובכל מקום שאני אהיה. טוב. חברת הכנסת שרן השכל, המחנה הממלכתי. תודה רבה. תודה רבה. בואו נדבר על מה שקורה בלשכת נתניהו. כזה דבר לא היה. אנשים חושדים זה וזה. לא היה כזה, כי זאת הייתה לשכה שהצליחה להיות מאוחדת, לא דלת ממנה כמעט צלום. כלפי חוץ. לא, עכשיו היא הייתה מאוחדת, גם לא כלפי חוץ, אבל עד השנה האחרונה הייתה מאוד מאוחדת. היה אוריך טופז, ביבי ו... כמה, והיה שקט שם, בניגוד ללשכות אחרות, למשל של בנט. לא דלפו משם דברים, והנה נפל דבר. התחילו לדלוף דברים מתוך הצוות הקרוב, התחילו אחד חושד בשני, קורה, בעיקר בלשכה שנתניהו באמת הוא אחד האנשים, מה מאוד חשדנים שיש, לא צריך להגיד, וגם רעייתו הורבבה שם בחלק מהדלפות, נהיה בלגן. אז בוא נאמר שיצאו לפוליגרף, בליכוד מודיעים היום שכל מי שניגש לפוליגרף יצא דובר אמת. נהיה אנשים שניגשו. זה הלשכה. ממש עובדה הלשכה, לא כולם. את יודעת... לא, אבל לא כולם, אז בואו נשמע. הם חשודים. אורי, טופז. לא, כל הלשכה, זה לא, אני שמעתי שכל הלשכה נשאר. אורי, טופז, איקי, ברוורמן כמובן. אבל בסופו של דבר צריך לומר, יש כאן עניין שיוצאים הדלפות מתוך הלשכה ושתי חברות כנסת, גלית
דיסטל אטבריאן וגם טלי גוטליב, שאתמול טלי גוטליב במתקפה גם בטוויטר, גם בקבוצת העשייה של הליכוד, כותבת להם את זה. ברוורמן אפילו מגיב לה שם שהוא לא אחראי להדלפות. הם מאשימות אותו באותם בהדלפות. הם מאשימות את אנשי הלשכה, כן, קוראת לו יועץ הכי טופל, ושהוא לא צריך להיות, ושהוא רק פוגע בליכוד, ושהוא פוגע בנתניהו, כך טלי גוטליב. למעשה, הם יוצאים, כאמור, לעובדי הלשכה לפולגרף, כולם דוברי אמת, צריך לומר. שרה נתניהו מבקשת גם שהדברים האלה יקרו, בעקבות פרסום של אמיר אטינגר, על שיחות שמתקיימות של גלית דיסטל עם יאיר נתניהו וכן הלאה, הדברים האלה יוצאים, וששרה התערבה ודיברה עם גלית דיסטל, למה היא למעשה מערבת את בנה, ברגע שזה נגע לרעיית ראש הממשלה המיועד, אז למעשה התחילה הלשכה להיות דרוכה, וביקשה לעשות... נועה, האם לדעתך יבוא השקט על הלשכה? לא. הרד השקט, לא? קודם כל, תראי, מבחינה, קשה קצת לא להיות ציני כלפי הדבר הזה, כי זה אירוע. חברת הכנסת החדשה, טלי גוטליב, שמקבלת במה נכבדת מאוד בתקשורת ביחס לפועלה עד כה, שהוא לא קרה כי עדיין אין כנסת מתפקדת. היא, איך לומר, הבינו בליכוד שהיא אירוע מורכב לכל המעורבים, ואני חושבת שלאט לאט זה מתחיל לחלחל. עם גלית דיסטל כבר היה להם בעיות בעבר. לא הבנתי, מה מחלחל? שהיא אירוע מורכב. לא, אבל מה הכוונה באירוע מורכב? שהיא לא הולכת ליישר קו כמו כל... שהיא לא תלך בתלם. בדיוק, היא לא מיישרת קו, הפה שלה גדול. בקטע טוב, לא בהכרחה, כן? אבל... ובקיצור, ושהם הולכים... טוב, אז מעניין לנו. זהו, אני אומרת, בקטע לצערנו שהפוליטיקה נהייתה גם קצת בידור, אז זה אחרת. מעניין לנו. מבטר. טוב, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, מי יש עתיד, שלום לך. צהריים טובים. אז קודם כל, יש דמוקרטיה בליכוד, אתה רואה, גלית דיסטל, גם חברת הכנסת טלי גוטליב, לא חוששות להתעמת, גם מול אנשים חזקים בלשכת נתניהו. אצלכם זה לא היה קורה. הייתה הפוגה של שנה וחצי מעיסוק בפוליטיקאים עצמם. התעסקנו בענייני המדינה, ביוקר המחיה, בזוגות הצעירים שקוראים. לא, שאלתי אותך על דמוקרטיה במפלגה שלך. אצלכם זה לא היה קורה. אני אומר, מבחינתי דמוקרטיה היא עיסוק בצרכים של האזרחים, ולא בפוליטיקאים עצמם. פחות נוגע לליבי. לא נרשמתי לפוליטיקה כדי להתעסק בטלי גוטליב, ולא בגלית אטבריאן. דיסטל אטבריאן. יש לנו שמות מורכבים לחלק מחברי הכנסת, אני אחד מהם. יפה שלקחת את זה. לוקח את זה. אני נרשמתי לפוליטיקה, או נכנסתי לפוליטיקה כדי לעסוק באזרחים עצמם. הדמוקרטיה היא כלי כדי לשרת את אזרחי ישראל ולהפוך את החיים שלהם לטובים יותר. טוב, רשמתי, התחמקת יפה. אין שום עניין של התחמקות. לא, כי אני באמת, הרבה שנים, בחרתי... אבל אני לא רואה אף פעם איזה ביקורת בתוך המפלגה נגד לפיד. ואם הייתה ביקורת, היא נגדעה באיבה. בסדר, דה, גם זו דרך. תראי, מבחינתי, כמו שאמרתי, הפוליטיקה היא כלי. והיא כלי לשנות את המציאות. ואני חושב שיש עתיד מציעה לנבחרי הציבור של הפלטפורמה, אולי הכי טובה לשנות את המציאות, מבלי להיות כרוכים בוועדי עובדים, קבוצות לחץ ואירועים בערבים. רק במנהיג אחד. רק בענייני... רק במנהיג. רק בעניינים, רק בעיסוק שמשפר את חייהם של אזרחי ישראל. אוקיי, טוב. בוא נדבר על העיסוק שמשפר את חייהם של אזרחי ישראל. למה ויתרתם על הפיליבסטר היום? לא ויתרנו. כפי שאת יודעת, תכף נראה את הסרטון. אנחנו נאבקים בוועדות, גם אנשים שיושבים פה לצידך נמצאים שם איתנו ועדים למאבק שלנו מול מה שמסתמן בתור הריצות, דרך התנהלות שפשוט סותמת את הפיות, או מנסה לסתום את הפיות של חברי האופוזיציה. אנחנו נלחמים, אנחנו מגישים אלפי הסתייגויות. אז אנחנו לא מצליחים לארגן את הסרטון, אז בוא ספר לנו את הגרסה שלך למה שהיה, הוצאת בגסות. אז אני אומר, אני עד לשבוע האחרון לא הוצאתי פעם אחת מדיונים, לא במליאה ולא בוועדות. אני זאת הכנסת החמישית שלי, שירתי באופוזיציה, יותר מששירתי בקואליציה. ויחד עם זאת, בשבוע האחרון מצאתי את עצמי לצד חבריי באופוזיציה, מושלחים החוצה, כאילו היינו זבובים. רק אנחנו מרשים לעצמנו להתבטא ולבטא דעה ששונה מדעתו של יושב ראש הוועדה. אני הייתי באמצע, ברשות דיבור, נימקתי הסתייגות, יושב ראש הוועדה לא התעמק בהסתייגות, ואלה אותה... אבל תראה, אני לא יודעת, ההשוואה הזאת היא מתבקשת, אז אני גם נופלת לתוכה. בבקשה. יש הרבה אירועים דומים שקרו בוועדות כשאתם הייתם הקואליציה.
כולל להוציא את גלית דיסטל, חברת הכנסת דיסטל, בבכי, לקטוע אותה כשהיא מדברת על הבן המיוחד שלה, כולל מרגע שאמסלם פותח את הפה, אז לא היינו מושלמים. ואני מניח... לא, אבל זה אותו דבר. לא, זה ממש לא אותו דבר. ואני לא, ואני מניח שגם בהתנהלות שלנו נפלו טעויות. לא אותו דבר. אבל אני אומר, מעולם לא היה בכנסת ישראל שהתנהלו שלוש ועדות על שני חוקי יסוד ועל עוד חוק משטרה, פקודת משטרה שמשנה סדרי עולם, במקביל למליאה. עכשיו כבר הבנתי שאתמול רצו גם לכנס את ועדת חוץ וביטחון, בנוכחות ראש המל"ל, אני גם חבר ועדת חוץ וביטחון. איפה אני אמור לבחור לייצג את הבוחרים שלי? אם אני אמור לשכפל את עצמי? לא ייתכן שגורמים לחברי כנסת למעול בשליחות הציבורית שלהם, כי לנתניהו, תראה, נתניהו אנחנו... נשחת וצריך לקדם מהר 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 חוקים. הזכרנו קודם את ההצבעה המונומנטלית שבה חבר הכנסת טופורובסקי מצביע לבד, פה אחד, על חוק. סופר חשוב, אז גם זה צריך להגיד. כמו שאמרתי, אנחנו לא היינו מושלמים. אבל אתה העובדה, קצת סלחן לגבי עצמכם. עצם העובדה, אני לא סלחן, אני כן, מאוד ביקורתי. כן, מה זה לא מושלמים? אבל זה... אני... אם היו עושים את זה, אם קיש היה עושה כזה דבר, כן. אתה היית עכשיו אומר סוף הדמוקרטיה. הפוך, הפוך. ואני אגיד לך גם למה. כי בניגוד, לאופוזיציה שלנו, הם לא הגיעו לעבודה. חברי הליכוד וחברי הציונות הדתית, כל האופוזיציה, ש"ס, יהדות התורה, לא הגיעו לוועדות. הם החרימו את הוועדות, הם סיכלו את ההקמה של ועדת האתיקה, הם הפקירו את הבוחרים שלהם, ואמרו, אם אנחנו לא בשלטון, אין טעם בדמוקרטיה ואין טעם שנגיע לוועדות הכנסת. אנחנו עושים ההפך. אנחנו מבקשים לממש את הזכויות שלנו. ועצם העובדה שאני, בזמן שאני ברשות דיבור, יושב ראש הוועדה, מפר ברגל גסה, רומס את החוק, ומעיף אותי החוצה, בזמן שאני מסתייג, טוב, אולי תהיה ועדת אתיקה עוד מעט, ואומר, שסרבו להקים כשאני הייתי אמור לעמוד בראשה. ועוד אומר שלא משנה מה אני אומר, הכל הבל אבלים, כך מתנהל יושב ראש ועדה, הוא אמור להיות אובייקטיבי, הוא אמור לדאוג לאינטרס של הכנסת, לאפשר לכל חברי הכנסת. אני רוצה לומר שהדבר הזה טוב לכם. להב הרצנו, סליחה על הסיכול שמשפחה. סיבכת עם השם. זה עשוי לעבוד לטובתכם. בעתירה לבגץ. תראה. חשבתי שאתה מתכוון בטיק טוק, זה תמונות נהדרות. לא, באמת, לא, כאילו, תראו, זה, הוצאה אגרסיבית הזאת. כשאני רואה שזה פוגע בזכות הדיונית שלי, ביכולת שלי לייצג את הציבור ששלח אותי לבית הזה, אני אומר, פה נמתח הגבול. כשאני נמצא ברשות דיבור, מייצג את ההסתייגות שלי, מציג הסתייגות לחוק יסוד, לא, קוטעים אותי בגסות, אומרים שכל מה שאני אומר מההתחלה ועד הסוף זה הבל הבלים, כשמי שאומר את זה זה יושב ראש הישיבה שאמור להגן על זכותי, כשהיועצים המשפטיים... ראיתי זאת, שהיועץ המשפטי לוועדה גורבליי אמר גם שאתה תשלים אחר כך שתחזור. וזאת הפעם השנייה שגורבליי מהיר לשבור את הוועדה. אתה התעלמת מהשאלה שלי, לכן אני אומר, זה טוב לכם, כי בסוף תהיה עתירה. תראה, ההליכים כאן שנעשים בחופזה, ברשלנות, בשרלטנות, הם לא הליכים תקינים, ולערכתי הם לא יעמדו במבחן בגץ, אבל אני צועה צעד אחורה. אני חושב שההליכים של הבית הזה צריכים להתנהל באופן תקין, מבלי צורך לפנות לבגץ, ואני לא מצליח להבין. אני יודע למה הדברים האלה קורים כמו שהם קורים, שהתהליך, שדנים בחוקי יסוד, בחופזה, בהליכי בזק, לא, באופן שמבזה את הציבור ואת הכנסת, כי נתניהו שחית, כי את... ואין אף אחד שעומד מהליכוד ושאומר, די לביזיון הזה, תפסיקו עם המסחרה שקורית בכנסת. והוא כל כך חלש נתניהו, שהוא פשוט לא אומר, בואו תרכיבו ממשלה. אתה באמת חושב שנתניהו, לא באמת, אתה חושב שהוא חלש? כן. הרגע הוא חזר עם משפט שוחד, עם 64 כן. מנדטים, הוא הולך כן. להיות ראש ממשלה. הוא חלש? אתה זה קצת... הוא חלש, כי, לא הוא חלש כי יש לו 64 מנדטים. הובטח לנו שתוך שבוע מה אחרי... מה משנה? הבחירות... אז שבוע פה, שבוע שם. אני מסכימה איתך, הוא יכול היה להקים ממשלה יותר מהר. מה זה? אבל הוא הולך לשבת מזל... בעוד שבוע, שבועיים, בלשכה הכי חשובה במדינה, והוא חוזר להיות ראש ממשלה. הוא חוזר להיות ראש ממשלה. עם משפט שוחד. אנחנו חוזרים... אז איך הוא חלש? לא הבנתי. אנחנו חוזרים לדיון הראשוני שלנו, שאלה מהי המטרה. ואם המטרה... לא, אמרת שהוא חלש. אז אני אומר... מראה לך שהוא חזק ציבורית, כי הוא חזר לראשות הממשלה, אז מה חלש פה? סליחה שאני סותר את הקמפיין, אבל... זה לא קמפיין, זאת הדעה שלי. השאלה היא מה המטרה. אם המטרה של נתניהו להתיישב על כס ראש הממשלה ולבטל את המשפט, צודקת. איש חזק ביותר. לא חושב שהוא יבטל את המשפט. אם המטרה שלו, היא למשול כדי לקדם עניינים, אז הוא חלש מאוד. כי אנחנו רואים פה חוק אחר חוק, פרסונלי, רטרואקטיבי. ואיך אתה מסביר את זה שלפיד נותן לבנט ראשות ממשלה עם 6 מנדטים? זה לא סחיטה? אני גאה. זה לא סחיטה? אני גאה. מה זה ראש ממשלה עם 6 מנדטים? אני גאה מאוד בראש מפלגתי.
בראש הממשלה הנוכחי, יאיר לפיד, שידע לשים את האגו בצד, ולהקים ממשלה שבעיניי ייצגה את הפסיפס היפה. אבל בנט סחט רשות ממשלה, של... לא? חושב... לפי אותה שיטה. אני חושב שהם הלכו... מה זאת אומרת? לא, שאתה אומר שנתניהו נסחט, אז גם לא, בנט סחט רשות אומר... ממשלה. אם כל, הכל היה כזה... אני שוב... שירח חושב... דבש, אז היה אומר מה? בנט, אני שהפסחת לפיד. אני שוב חוזר לשיח של המטרות, והמטרה של בנט ולפיד הייתה ל... שפר את החיים של אזרחי ישראל ביוקר המחיה, את לא ראית חוקים פרסונליים שמטרתם לפרק את מוסדות המדינה, לפרק את מערכת הביטחון לשלושה חלקים, לאפשר לעבריין מורשע, לאסיר משוחרר, לחזור לשר בראש חוקות וחלק מחוק יסוד. זאת אומרת, יש אידיאליסטים ויש אנטי-ליברליים, זה החלוקה בעצם, יש קואליציה, אתם הקואליציה היוצאת שהייתה ליברלית, שהייתה, אתה יודע, היו גם ווליטה שם, ועוד כל מיני... כהגדרה, הממשלה הזאת חיזקה את הערכים הליברליים, את החופש של כל אדם להיות מי שהוא, את המקום השווה והמלא בחברה, של כל אדם בישראל לא יוצא מנקלה. ואיך היא שיפרה את המצב הכלכלי של האזרח הפשוט? כי אנחנו רואים עלייה, לא הייתה, זה עלייה היסטורית במחירי המשכנתאות, לא נדבר על הסופר, אני לא צריכה להגיד, כולם, גם אתה מרגיש את זה, אני מרגישה את זה. אבל זה לא רק המצב הכלכלי, בסוף, הרי בוא, כל הניתוחים אומרים שהסיבה שהממשלה הנוכחית, המסתמנת, זאת שהולכת להיות מושבת כנראה בשבוע הבא, עלתה, היא סיבה של חוסר ביטחון אישי ברחובות, של חוסר ביטחון אישי. וגם זה? זה היה הסיבה העיקרית, כי אם הבחירות פה היו על כלכלה, אז מפלגת האגודה... לא, הזכיר כלכלה, חבר הכנסת הרצנו. נועה, אני אענה לך. זו שאלה מצוינת. יכול להיות שאתם לגמרי פספסתם את מה שהאזרחים צריכים. אני לגמרי מבינה, וכן, יש צורך להכלה ולליברליות, ולחוקים שנותנים את הכבוד לכולם, בסוף ביטחון אישי לאזרחים יהודים וערבים, אין פה. ולכן אני תמה למה הליכוד מקדם חוקים כמו חוק דרי, שמאפשר לעבריין משוחרר לחזור לממשלה, למה הוא מקדם אתמול את, את מניעת הפיצול של ארבעה מורדים מהליכוד, במקום להתעסק בהגברת המשלות. אבל אתם גם עשיתם את זה, שיניתם את החוק, אפשרתם לשלושה חברי כנסת, מה עשיתם בזה? סגן השר לביטחון הפנים יואב סגלוביץ'. כדי לאפשר פיצול בליכוד, אז מחזירים לכם. יואב סגלוביץ', יחד עם השר בר לב, קידמו את תוכנית מסלול בטוח, שלראשונה הציבה תוכנית של מיגור האלימות בחברה הערבית והגברת תחושת הביטחון של ישראל. ועדיין תחושת הביטחון לא התגברה, נכון? אפשר להיכנס לפרטים של תוכנית. לא, לא, אין לנו זמן, אבל... ולכן אני אומר, הלוואי, והמציאות הייתה פשוטה, והפתרונות היו פשוטים ככה. אבל הצעת החוק של בן גביר היא מרושלת, היא פשוט לא מקצועית, מדובר בשרלטן, שהוא גם תומך בטרור מורשע, גם הומופוב וגם גזען, שמבקש להכניס פוליטיקה, פוליטיזציה למתוך משטרת ישראל, זה פשוט כתב אישום נגד המשטרה. אתה מצטער שלא הצעתם לפסול אותו? אולי אחרי כל מה שאמרת, זה דברים שהם, אולי בית המשפט היה פוסל אותו, אמרת גזען, הומופוב, מורשע בטרור. בית המשפט העליון נשאר אותו, ואני מתייחס לגופה של הצעת חוק, אנחנו רואים שהיא לא... נשאר אותו. אני אומר, היועצים המשפטיים הביאו הסתייגויות נרחבות, המפכ"ל, כל הגורמים המקצועיים אומרים, זו הצעה חסרת אחריות, שרלטנית, ואני אומר שוב, בואו נתעסק, ואנחנו נהיה שם כדי לתמוך בצעדים נכונים, בואו נתעסק בלהגביר את מעמד השוטר, להכניס עוד שוטרים, לוודא שהדברים קורים... אופוזיציה זה... אחראית. לא רק שהיא אחראית, בעיניי זאת פלטפורמה מדהימה, גם לעשות שינוי וגם... בתנאי שסופרים אותנו. בסדר, נכון, אז אולי בג"ץ יעזור לכם. עדים לקואליציה מתהווה שהיא ברוח גזגזי. בסדר. מגזגזים אותנו. נקרא, אנחנו בתחילת הדרך. בוא נראה, אולי הם יתכנסו לה... של הכנסת הקרובה. עם הגזגזו. חבר הכנסת יוראי, בקצרה בבקשה. כמו שעשינו בעבר, אני חלק ממפלגה שהיא אופוזיציה לממשלה ולא אופוזיציה למדינה. אנחנו נהיה שם, נקדם ונתמוך כשהצעדים הם נכונים. ואנחנו נהיה פה כדי לבדוק אם זה אופוזיציה למדינה, אם זה אופוזיציה... כל פעם שתקראי לי, אני אתייצב באולפנך ואשיב. אנחנו תמיד שמחים לראיין אותך. תודה רבה, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו מיש עתיד. 100 מתוך 100. 100, עברתי, אה? יש. טוב, אז אנחנו רואים באמת דברים שרואים מכאן, לא רואים משם תמיד, זה אחר, זה פשוט מדהים איך כל כך מהר... אופוזיציה. כן, התפקידים התחלפו. לשני הצדדים צריך לומר. לשני הצדדים, ברור, ברור.
אין פה, כן, בסוף פוליטיקה היא אירוע גם ציני, גם כוחני. אנחנו נמשיך לשמוע, אבל אם הצד השני היה עושה את זה, אז זה קיפת שהולך. הנה, אנחנו עכשיו נשאל על כל השאלות האלה את חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. הצד השלישי. הצד השלישי, אתם הדרך השלישית האמיתית. איזה אופוזיציה אתם תהיו? כי אומרים, אנחנו לא נהיה אופוזיציה למדינה, אנחנו נהיה אופוזיציה לממשלה. איזה אופוזיציה אתם? עד כמה שידוע לי, תמיד אופוזיציה זה אופוזיציה לקואליציה. זה לא למדינה, זה לא לעם, זה לא לציבור, אלא אופוזיציה למדיניות שמובילה כל קואליציה או כל ממשלה. אנחנו נהיה אותה אופוזיציה שהכרתם אותנו עד עכשיו. אנחנו נהיה מנים לעקרונות שלנו, אנחנו ננסה לקדם את הנושאים שאנחנו מאמינים בהם, נתנגד. זה לא הנושאים שיש עתיד מדברים עליהם בהכרח. תשמעי, יש עתיד, אני חושבת שהם צריכים לעשות איזשהו חשבון נפש ולבדוק עם עצמם. אני הקשבתי לדברים שאמרת לפני כמה דקות וחייכתי, כי בדיוק אותם דברים, כשביקרנו את הממשלה הקודמת, כשהתראינו על מדיניות הממשלה הקודמת, כולם חשבו שאנחנו משוגעים, כולם חשבו שאנחנו מתואמים עם הליכוד, רוצים להביא את הליכוד. זהו, על זה אני רוצה לשאול אותך על הדבר הזה. זה לא רק שכולם חשבו את זה. יש רעיון מאתמול, לצערי לא יכולנו להביא אותו, אבל אני אספר ואני אצטט ככה בקצרה. רביב דרוקר ב-13, אנחנו, אוקיי, אני ראיתי, בפייסבוק. נכון, אבל אי אפשר לצריך זכויות שידור. אוקיי. ושם, זה רעיון מדהים בעיניי, כי הוא מאשים אותו, הוא אומר לאיימן עודה, לחבר הכנסת איימן עודה, אתה אשם בהקמת ממשלת סמוטריץ', ועודה עונה לו, השמאל הציוני הוא מתנשא יותר מהימין. תסבירי לי מה, תסבירי לי את שני הדברים האלה. טוב, קודם מה כל, מה זה האשמה הזאת שעכשיו תופלים הזאת עליכם? האשמה הזאת שמנסים לטפול עלינו כל הזמן ושוכחים שמי בעצם פרק את הממשלה הקודמת, קודם כל התחילו כל הבעיות. אני עדיין זוכרת, ישבתי ברעיון אצלכם ואמרת לי, אופוזיציה אף פעם לא מפילה ממשלה, קואליציה כן מפילה ממשלה. בדרך כלל קואליציות מתפרקות מעצמן. כן, כן, כן. וזה בדיוק המקרה. הקואליציה התחילה להתפרק מבפנים, כאשר גם עדית סלמן וגם שיקלי וגם כל מיני חברי כנסת שלא יכלו לחיות בתוך הממשלה ההיברידית הזו, שכללה גם ימין וגם שמאל וגם מרכז. אז וגם מפילים עליכם את התיק עכשיו? אז מפילים עלינו ושוכחים שבנט הגיש את התפטרותו ופרק את הממשלה, כי היא לא הצליח להעביר את תקנות החירום שמכילות את החוק הישראלי על המתנחלים ובשטחים. ומאיפה זה יוצא? ושוכחים שגם חברי הקואליציה הצביעו בעד הפירוק. כלומר, ועכשיו, את יודעת, תמיד כנראה כדי לא להסתכל בראי ולא לקחת אחריות על מה שנעשה ולא להיות ביקורתי כלפי עצמך. אז את חושבת גם? מפילים את זה, ובמיוחד אם יש ערבים גולן. את חושבת גם שהשמאל הציוני מתנשא? בטוח. גם באמירה הזו שעכשיו אנחנו אחראים על הפלת הממשלה, גם בזה שהם רוצים שילמדו אותנו איך לדבר ומה כן מותר לנו להגיד ומה לא, וחייבים לקחת את האג'נדה. תראי מה שקרה עם אפילו החברים שלהם בקואליציה עם רע"מ. הם רצו ערבי מסטייל מסוים, שידבר בדיוק את השפה המתאימה, שלא יחרוג. אבל גם הוא רצה, את יודעת, זה לא שהשתמשו בו. בסדר, אבל אנחנו מדברים על השמאל הציוני. השמאל הציוני הוא שהתחיל את ההתנחלויות, והוא זה שעכשיו הפסיק לדבר על ההתנחלויות ומוכן לקבל את העניין של הגושים הגדולים, ובא ואומר לנו, או שאתם מקבלים את זה ושותקים על כל מה שאתם חושבים שהוא אבלות. תשמעי, הממשלה, אז מה את רוצה לומר לציבור שלך, שלמעשה לא תהיו אף פעם מחלק מקואליציה, אף פעם לא תהיו שותפים? לא, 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 לא. אני חושבת שאנחנו היינו הראשונים בין 93 ו-95-92, בעצם, שיצרנו את המונח הזה, הגוש החוסם, ואמרנו בצורה הכי ברורה, אם יכולים לדחוף את הפוליטיקה. הקטנתם מאז. אנחנו אידיאולוגית, לא יודעת, ברטוריה. דיברנו אז על כיבוש, דיברנו היום. פעם הכנסת הזו יכלה לשמוע את מילת כיבוש, פעם
גם הכנסת הזו יכלה לשמוע התנחלויות, יכלה לשמוע שיש פשעי מלחמה שמבוצעים כשיש כיבוש. היום לא מוכנים. הכנסת שמעה היום את המילה כיבוש. אגב, זה היה קטע מאוד יפה שאמרת כיבוש בדיון בהסתייגויות, באמת ראיתי, וטלי גוטליב וחברת הכנסת גוטליב התעצבנה עלייך, ואז את וגילת קריב פרצתם ביחד בשיר כיבוש כיבוש. אז זה לא שאי אפשר להשמיע כאן את המילה הזאת, אבל אני חייבת לשאול אותך באמת. את מדברת יפה שאתם רוצים לעבוד למען האזרחים שלכם. וכנסת, כמו שאנחנו יודעים, זה מקום שהוא מקום נהדר להביע את דעתך ולהיות צודק, אבל גם צריך להיות חכם. אתם לא מחוברים למנסור עבאס, אתם כועסים עליו, הסכסוכים הפוליטיים שלכם, בסופו של דבר, הרי מה מנסור עבאס בא? טוב, בואו. את יכולה לבוא ולהגיד שהוא בא ו... הלך והיה הערבי הטוב, בסדר? אבל מצד שני הוא גם ניסה לפעול לטובת החברה האזרחית הערבית. בסדר. ואתם לא שיתפתם פעולה איתו. אז מתי יגיע את הקרב? את חושבת שהממשלה הקודמת רצתה לשתף פעולה איתנו במשהו? אני חושבת שהממשלה הקודמת רצתה לפעול לטובת האזרחים הערבים. לא נכון. למה לא? לא נכון. אז מה זה כל הכסף שניסו כן לתת ולהשקיע? איזה כסף? וניסו לדבר? הם עכשיו מתוודים שלא היה כסף ולא נברא. אבל היה כסף. ולא, אני חייבת להגיד לך משהו. הם אספו את הכסף שממילא מגיע לנו כאזרחים ונתנו לזה שם. אני רוצה רק להגיד, אני האחרונה שמטיפים לי איך משתפים פעולה בבניין. אני חושבת בזה שאני יושבת באופוזיציה ואני אומרת את דעתי בצורה הכי ברורה ואומרת כיבוש, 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 כיבוש. אני מעבירה חוקים ואני מעבירה נושאים שהם לכלל אזרחי ואזרחי. רע"מ חדש תע"ל התאחדו? כן או לא? יש לכם הזדמנות בכנסת הזו לעשות את זה מחודש. קודם כל יש תוכניות פוליטיות שעל סמכם עושים איחודים. יש תוכנית פוליטית, מי שמסכים לה, אהלן וסהלן. טוב, במקרה שלך את באמת מאוד מאוד עקבית, אין ספק, גם באג'נדה, בדברים שאת אומרת, באמת את לא סוטה. אני רוצה לשאול אותך, וגם התשובות שלך תמיד כנות, יש הבדל בין בר לב לבן גביר כשר לביטחון פנים? יש הבדל בין בר לב למישהו אחר אולי, לסמוטריץ', שבעינייך... שהיה גם כן שר. בטוח שיש הבדל. בטוח שיש מי הבדל. מי עדיף בעינייך? זה לא עניין של עדיפות, הרי תשמעי. כשמחליטים שלא... אני אפילו לא אשתמש בחתול שומר על השמנת, אני אגיד הזאב על העדר. כשמחליטים שמישהו שמורשע בתמיכה בטרור, וגם כן מורשע בהסתה לגזענות, ועומדים נגדו כתבי אישום, הולך להיות שר המשטרה. אדם שהכל המשנה שלו היא מאוד גזענית, מאוד כוחנית. אז הממשלה הקודמת הייתה עדיפה. אי אפשר להשוות. זה לא אומר שעומר בר לב היה בדיוק השר שהיית רוצה. אז אולי אתם צריכים להתגמש, כי אין אידיאלי. זה פוליטיקה. שנייה, מתגמשים. אני לא חייבת לקבל תנאים. אני עומר בר לב, עבדתי איתו בכמה נקודות ובכמה דברים, כולל חוק האזרחים. זיכונים וכולל בפניות אישיות שפניתי אליו, והוא שיתף פעולה. האם המשטרה תחת פיקודו התהפכה ונעשתה אותה משטרה שאני רוצה לראות? בטוח שלא. לצערי הרב, עדיין, okay. עדיין אנחנו סובלים מחוסר ביטחון אישי, שמעתי אתכם מדברים על זה, עדיין המשטרה נוהגת לפני יומיים, קצין או אפילו לא קצין, שוטר, שמע, זמר שר באירוע קריסמס בכפר יסיף, הוא חשב את עצמו למושל צבאי, בא ומוריד את הזמר, רוצה להוריד את הזמר, כי השיר לא מוצא חן בעיניו. Okay. זאת המשטרה שחלחלה לתוכה, לצערי, ותהיה יותר ברורה. בקצרה, האופוזיציה, אתם תהיו עניינים לטובת האג'נדות שלכם, לא מה שיאיר לפיד יגיד. וטובת הציבור. וטובת הציבור. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, תודה רבה לך. תודה לך. טוב, באמת פוליטיקה זה זירה של התגמשויות. שאלה באמת אם האופוזיציה הזאת תצליח להיות מאוחדת. אם היא תצליח לעבוד ביחד. כפי שהייתה הקואליציה הקודמת. כן, זה לא נראה ככה, אני חייבת להגיד. קודם כל, כמו שהקואליציה הקודמת הייתה הרבה יותר מגוונת, וזה כך גם האופוזיציה, הפכו להיות אופוזיציה מאוד מגוונת. יש מאבקי אגו, לא נראה לי שזה הולך להיות כל כך פשוט.
נראה מה יהיה, וגם מבחינה מספרית הם בניחותות משמעותית, כי כרגע הקואליציה הנכנסת הולכת לעמוד על 64, אז אפילו לא מצב דומה למה שהיה קודם, את יודעת שעל חודו של קול היה אפשר מישהו, לא יודעת מה, נניח מקרה שקרה, הלך להתראיין ולא שם לב שיש הצבעה והצעת חוק נפלה. אוקיי. אז זה לא טוב, יקרה שוב. עכשיו כאן. נאמר שלום לחבר הכנסת חנוך מלביצקי מהליכוד. אתה כבר... תושב חוזר פה באולפן. לגמרי, מרגיש בבית. מרגיש בבית. נשמעו פה באמת טענות קשות מאוד על הדורסנות שלכם כלפי האופוזיציה. אז אני גם שאלתי את זה, ואתה בטח תגיד, עשו לנו יותר גרוע. אז השאלה היא, מתקנים עוול בעוול, או באים ואומרים, הנה, אנחנו מספיק בטוחים, יש לנו 64 מנדטים, אנחנו נאפשר לאופוזיציה להביע את עצמה. קודם כל, אני שותף בתהליך החקיקה, ואני בכלל לא רוצה לדבר על מה שהיה בכנסת הקודמת, כי אני לא הייתי חלק מזה, למרות שראיתי כל מיני סרטים וראיתי איך זה עובד, לא מעניין אותי מבחינתי. אוקיי, אז נראה לך תקין איך שזה מתנהל עכשיו? אני אגיד לך יותר מזה. חקיקת בזק. זה נראה לי הרבה יותר מתקין, יש הליכים שמתבצעים, יש מיעוץ משפטי, מכל הדרגות וכל הרמות. שאומר לכם סטופ. לא נכון. אומר חקיקה היא לא מאוזנת. אומר לכם סטופ. מה, הוא צריך לזוק אתכם? לא, אם הוא היה אומר, ואני שאלתי כמה פעמים, חבר'ה. זה בדיוק ההבדל, אוקיי? יש הבדל בין לבוא ולהתייחס לייעוץ המשפטי כעוד כלי במארג הכלים שלך כמחוקק, ולקבל החלטות, לבין לא. ההליך עצמו מתנהל בעיניי, בצורה מופתית. אתם מקשיבים לייעוץ המשפטי? אנחנו מאוד מקשיבים, אנחנו לא מסכימים עם כל דבר, אבל אנחנו מאוד מקשיבים. אתם לוקחים את זה לתשומת לבכם, תשנו דברים. מה שצריך לשנות, נשנה. יכול מאוד להיות, את יודעת, שבא יועץ משפטי ואומר לי, תשמע, זה חוקי. אני הייתי מרגיש יותר בנוח עם. עכשיו אני יכול להחליט, בסדר, הבנתי, האם ההרגשה הזאת שלך היא רלוונטית לי לתהליך, או לא רלוונטית לי לתהליך. שוב, בכל רגע נתון נמצא לא רק הייעוץ המשפטי לכנסת בחוקים הללו, נמצאים גם נציגי היועץ המשפטי לממשלה. נכון, וכשהיועצת המשפטית לממשלה אומרת, יש פה סכנה באמת ליסודות הדמוקרטיים שלנו, אני מודאגת מזה, אז אתה לא אומר, רגע, בעיניי. שנייה, אתה אומר שזה פוליטי, אני יכולה לשער מה תשיב, אבל אתה אפילו לא עוצר לרגע לחשוב, אולי יש משהו בדברים שלה? סתם כמה יועצת משפטית ואומרת דבר כל כך אני חמור. אני ראיתי את היועצת המשפטית הזו לא מתערבת בנושא של ההסכם שיוגיע אליו עם לבנון. אני ראיתי את היועצת המשפטית הזו נאבקת על עמדת הממשלה פעם אחר פעם, למרות רמיזות מאוד עבות מצד שופטי בית המשפט העליון, שאחר כך גם התבטאו בהחלטות שסתרו את עמדתה לגמרי. והנה פתאום עכשיו, בפעם הראשונה, עוד בטרם קמה הממשלה הזאת, מגיעה היועצת המשפטית, ולא בשיחה עם ראש הממשלה המיועד, לא מופיעה בפני הוועדה, ואומרת, המשנים תקשיבו. המשנים שלה מופיעים. והמשנים לא אמרו את הדברים שהיא אומרת. המשנים לא, המתמררי התייחסה, וגם גיל לימון, התייחסו לחקיקה, התייחסו לחוק בן גביר. אני ישבתי מול גיל לימון. שיש כאן פוליטיזציה, דיברו עליכם שאתם עושים להם דה-לגיטימציה. אמרו. א', אתה מדבר אולי על הוועדה השנייה של בן גביר, אני נמצא בוועדה של... מה שאמרתי ספציפית זה על איתמר בן גביר, לוועדה הזאת. כן, אני בוועדה הזו לא קיים, אבל אני ראיתי, אני גם ישבתי מול גיל לימון, ושאלתי אותו, ואמרתי לו גם, ואני אחר כך אמרתי גם ליועצים שלו, אמרתי, תקשיבו, שלא תחשבו לרגע שיש פה איזשהו עניין מולכם, אל תיחתו ואל תיראו, תגידו את כל מה שאתם חושבים, okay, ואנחנו נשים לב. אנחנו צריכים להיפרד, שאלה אחרונה, תתאכזב עם נתניהו, לא יעשה את הרפורמות, לא יפצל את תפקיד היועץ המשפטית לממשלה, לא תהיה פסקת התגברות, זה יאכזב אותך? אני לא רואה מצב כזה קיים. אוקיי. Okay. נחיה ונראה. לא, שתשובה היא, כי לא תיתנו לו, כי לא תהיה לו ברירה? אין דבר כזה לא תיתנו לו. ממה שאני לפחות נכחתי, ומשיחות שאני קיימתי, הקואליציה כולה מתכוננת, הקואליציה המתהווה, מתכוננת לקראת חקיקה משפטית משמעותית. גם הראש הממשלה המיועד, מי שהולך לעמוד בראשות הממשלה? זה לא יקרה בלעדיו.
אוקיי. נמתין. טוב, אבל אמרת... אמרת, מתכוננת לחקיקה משמעותית, הכינו אתכם, נתנו לכם איזה רמז. נאמר שהולכת להיות חקיקה משפטית משמעותית. מי אמר? לא מעבר לכלי התקשורת. לא דיברו על חוק X או חוק Y, אבל אני יכול להגיד לך, תראי, יש לא מעט משפטנים. כרגע בקואליציה. אני שמה לב, זה קואליציה של עורכי דין. נכון, נכון. ושוחחנו פורום המשפטנים בקואליציה, ותאמינו לו, אנחנו לא חושבים אותו דבר, על לא מעט דברים. אתה לא חושב כמו חברת הכנסת גוטליב? לא, על הרבה מהדברים אנחנו לא חושבים אותו דבר. לא כמו גוטליב, לא כמו קורלי. בחלק מהדברים אנחנו כן חושבים אותו דבר. רוטמן ואני לא חושבים אותו דבר. מה אתה אומר, תהיה קואליציה מגוונת? תהיה קואליציה מאוד מגוונת, וקואליציה רגע, אבל מזל התחילה לשאול אותך שאלה חשובה, מי אומר לכם את הדברים האלה? כי סיעת הליכוד לא התכנסה מאז השבעת הכנסת, בכלל, מאז הבחירות. תראה, אז איך מדברים איתכם על הדברים הללו? אני ברשותך, מה שנאמר לי בחדרים סגורים, אני לא הולך לפתוח אותו פה, אני רק אומר לך שנאמר בצורה מפורשת, שהולכת להיות חקיקה. ראש הממשלה המיועד אמר לך את זה בפגישה שלך איתו? אני אגיד לך שוב, הולכת להיות חקיקה משפטית משמעותית. טוב, ורק לפני סיום, נפגשת עם נתניהו פעם אחת או יותר? בענייני התפקידים פעם אחת. כן, מאז ה... בפגישה אישית פעם אחת במליאת הכנסת. כן. לא רק זה, אני נפגשת עם נתניהו לא מעט פעמים, הייתי חלק מהפריימריז שלו. לא, אחרי הבחירות, אנחנו מדברים אחרי הבחירות. אחרי הבחירות הייתה פגישה פרונטלית של אחד על אחד. פעם אחת. פעם אחת. טוב, האמת היא שמאוד מעניין, יכולנו פה להמשיך עוד. תודה, אבל הזמן קצר, ואנחנו גם רשמנו בפנינו להיערך לחקיקה משמעותית, זה נשמע כמו להיערך לגבי כמה. כן, אבל מתי? זו השאלה היא מתי. מתי ואיך, האם באמת יהיה את ה-61 או לא? כשתתגבש החלטה בליכוד, מהו התקנות? חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, נועה שפיגל, תודה רבה, תודה רבה גם לנדב אלימלך שלנו. ועכשיו... אנחנו רוצים להראות, להשמיע ולהראות עוד מדברים שנשא חבר הכנסת בן גביר, השר המיועד. בדמוקרטיה השר הממונה, הממשלה היא זאת שקובעת. אבל אתם, הדמוקרטיה לא מעניינת אתכם, כי אף פעם לא הייתם דמוקרטיים. אתם אנשים חשוכים, אתם אנשים לא ליברליים. אתם אנשים שלא מסוגלים, לא מסוגלים לקבל שיש דעות שונות. אתם אנשים שלא נעים להגיד, אבל לא מתכתבים עם שיטת המשטר הדמוקרטית, כי הדמוקרטיה היא מכם והלאה. טוב, עכשיו נאמר שלום לחברי הפאנל שלנו, אריק בלומברג, יועץ אסטרטגי. חג שמח. וחג שמח, נילי... מדרר. גם פעילה חברתית, ומהצד השני של המתרס, אפשר להגיד, יש לנו פה שמאל וימין. של מי הדמוקרטיה, נילי? הדמוקרטיה היא של הריבון, זאת האמת. אבל אומר פה, השר המיועד לביטחון פנים, הוא אומר משהו קצת מאתגר האמת. אתם לא דמוקרטים, אני פה בזכות הדמוקרטיה, בחרו בי, בחרו בנו, אנחנו עכשיו קיבלנו את הרוב להרכיב את הממשלה, ואתם לא מקבלים את זה. אני חושבת שאחת הבעיות המרכזיות עם אמירות מהסוג הזה, שנאמרות לא רק בהקשר של המנגנון הדמוקרטי בכלל, אלא גם על מערכת המשפט וגם על מערכת, וגם על מצב המשטרה, זה אמירות שיוצאות מתוך המשחק הדמוקרטי, אבל מבקשות לפגוע בו פגיעה אקוטית והרסנית מאוד. אני חושבת שחלק מהיתרום, הקריאות נגד כל מיני תהליכים שהקואליציה העתידית עתידה לכונן, הן קריאות שמבקשות לזעוק מה יכול לקרות למנגנון הדמוקרטי שלנו, ומהסיבה הזו צריך לזכור שדמוקרטיה היא לא רק מי נבחר, אלא באיזה אופן. אז יש רק צד אחד שמבין דמוקרטיה, והצד השני לא? אני לא חושבת שמישהו בימין לא מבין דמוקרטיה, אני חושבת שמבינים דמוקרטיה היטב, אני חושבת שמשתמשים בה בצורה מאוד מניפולטיבית, במיוחד בתקופה הזו. אגב, אני לא בטוחה שכל האנשים בימין מחזיקים באותה עמדה ותומכים באותם פעולות שמבקשות להגיע. טוב, בוא נשאל את אריק. אריק. חבוד. יכול להיות שאתם לא מבינים משהו לגבי גבולות הדמוקרטיה? קודם כל, אנחנו צריכים ללמוד עוד הרבה מממשלת השינוי. איך לא עושים דמוקרטיה, ואנחנו לא רוצים ללמוד, תודה רבה. ראינו את זה עד הרגע האחרון. עד פיסת הימים האחרונים ראינו
גם את ההתנהלות מול לבנון, איך מעבירים ככה הסכם, בגלל שהאופוזיציה לא מתנהגת כמו שצריך כראוי וכולי, וראינו את זה באין ספור דוגמאות נוספות, אם רוצים אנחנו נוכל למנות את זה בשמחה. בסוף יש פה מנהיגים, פוליטיקאים שנבחרו על ידי העם, שמבקשים לעשות שינוי על פי מה שהם הבטיחו לאורך השנים, ואני לא מבין את כל הצקצוקים ואת כל, את כל השיגעון הזה, אני באמת בוא, לא מבין איך זה דובר. בוא, אז בוא ננסה לפרוט את זה, מה הכי מטריד אותך? משהו אחד, בוא נאחז באיזה... בוא נגיד, חלק מסוגיות היום, המצב והשינויים שמבקשים לקדם, משהו אחד, תני. של המשטרה. אוקיי. אני חושבת שלבקש להיות שר בממשלת ישראל, אתה תעתיד להיות שר בממשלת ישראל, ולנסות להכפיף את מפכ"ל המשטרה לדמות פוליטית סמכותית, מבחינה סמכותית, מבלי שיהיה מנגנון שאוכף את זה, זו איזושהי בעיה אקוטית שעלולה לייצר בסופו של דבר פוליטיזציה של המשטרה. איך היא פוגעת בדמוקרטיה? כי משטרה תפקידה לאכוף, תפקידה לוודא שהחוקים מתנהלים בצורה נכונה ותקינה, ללא הבדל עמדות פוליטיות, דתיות, גזעניות. מה התפקיד של השר, שואל בעצם אריק? קודם כל, התפקידו של השר הוא להתוות מדיניות, אבל אם השר יכול להגיד למשטרה... מה זה אין לו כלים? לא, אני שואלת. אבל אם אין לו כלים, כי אנחנו רואים שכרגע הדברים לא עובדים כמו שצריך, כנראה, כן? אם אנחנו... אפשר להגיד את זה על כל השירות הציבורי אחרי 20 שנים של ממשל ימין שמרוקן אותו מתוך השוב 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 אנחנו מסתכלים על מה שקורה היום בבוקר, ואנחנו רואים את המצב של המשילות. תשכנעי את הציבור, איך הסיפור הזה... ואת העובדה ש2,000 שוטרים, שזה משהו חסר תקדים, עזבו את משטרת ישראל בשנה האחרונה. ואנשים באו ומבקשים שינוי, ולא ממצותי ממה שקורה עד עכשיו, ויש להם סיבות טובות לא להיות מבסוטים. אתה יודע, מה לא שהכי לי ולא לך, יש סיבות, יש סיבות לקום היום בבוקר ולהיות רגועים ממה שהם רואים. הוא לא לוקח את כל המשפט השלם, הוא לא מסתכל על כל התמונה המלאה. אני לא אבוא ואגיד שממשלת ישראל מתנהלת בצורה... את מסתכלת עכשיו על השינויים שנעשים בתוך היחידות, אם הבן אדם רוצה לבוא ולהגשים את המדיניות שלו. לא, אני לא אקדם, כי זה דין סופר מעניין. אני חושבת שהחשיבות של הדיון הזה הוא לצאת רגע מהסיסמאות של שניכם ולהסביר לציבור, את, נילי, כן. באופן, ברחל ביתך הקטנה, איך הדמוקרטיה שלו מאוימת, ואתה להסביר בסדר. למה אתה חושב שהיא לא. אבל לא בסיסמאות, אם אפשר. דוגמאות בצורה הכי פשוטה. בואו לא נלך דווקא על המגמות הפוליטיות הגדולות. ממשלת ישראל ומשטרת ישראל אלו שני גופים שמייצגים את כל הציבור בישראל. משטרת ישראל יש לה דרג מקצועי שהתפקיד שלו הוא גם למפות במה המשטרה מתעסקת ובאיזה אופן היא מנהלת את הקצאת המשאבים שלה. זה יכול להיות גם בבחירה ובניסיון לעצור ולמנוע פגיעות ואלימות מינית, וזה יכול להיות גם כל מה שקשור לדברים שקורים באזור השטחים. עד כאן אנחנו מסכימים לגבי הדבר הזה? אוקיי, תשיב, תן לנו הרבה זמן, כן? לא, אני חותרת לאיזושהי אמירה שהיא מאוד מאוד פשוטה, כדי לבוא ולהגיד ברגע שממשלה מנסה להיכנס לתוך המנגנון הפוליטי, לתוך המנגנון... טיעון, יש פה חשש אמיתי. מה יקרה אם באמת תהיה פוליטיזציה בקודש הקודשים שלנו, משרד הביטחון? המשטרה, אגב, זה לא משרד הביטחון, זה בכלל, זה עוד לבל נוסף של דיון. הגיע הזמן להבין שהנבחרי הציבור הם אנשים שצריכים להתוות את המדיניות, ויש גופים שצריכים לבצע, משטרת ישראל, הצבא וכו'. איתמר בן גביר הלך על טיקט מאוד מסוים, מאוד ברור, מאוד חד משמעי. כל מי שהצביע לו יודע איזה שינויים הוא מבקש לבצע כדי לעשות איזושהי מהפכה במה שקורה כרגע מבחינת הביטחון האישי שלנו. ולהגיד... ועליו, סליחה, משפט אחרון. אחריות היא עליו, ואם הוא לא יצליח ליישם את הדברים שהוא בשמם הגיע להיכן שהוא הגיע, אנשים יגידו לו, יראו לו את הדרך הביתה. צריך לקבוע איתכם שוב, באמת היה מעניין, דיון שלם וארוך, וגם יש בגץ, יש את המשוכה של בגץ, וחובה קטנה לצופים שלנו, דיברנו קודם על השר זאב אלקין, אז רק להדגיש, אם מובן לא נכון, לא אלקין סיפר זאת, אלא כתב שחשף, אמר שהוצע לו מטעם הליכוד תפקיד של שר, אז סיימנו עם החובה הזאת. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום להדר לוריה. שלום מזל, כן, חג שמח. אז אחרי אין ספור דיונים במליאות ובוועדות, חברי הכנסת גם מוצאים זמן לעצור ולחגוג את חג החנוכה. אתמול סיעת יש עתיד התכנסה בחדר שלהם להדלקת נרות חגיגית, בואי נראה.
ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. כן, התעוררה גם איזה מיני סערה בעקבות ההדלקה המוקדמת של סיעת יש עתיד, אבל אנחנו כמובן מקבלים וגם מחבקים את כולם. אז כאמור, אנחנו בחנוכה, ומעבר להיותו חג מלבה ומשמין, מדובר בשבוע שלם שבו אין כל כך מסגרות חינוכיות, מה שאומר, אין ברירה, אלא להביא את הילדים לעבודה. ביי, ילדים. יש! וואו! ביי, סגרת. גם מיכאל חצוף גניאר חזק, תראה. איי! מה זה הדוחות האלה? איך היא חזק? למה להעדיף? למטה כדאי? כן, לפחות אפשר למצוא כמה בייביסיטרים בסביבה. ונשאר בחנוכה, אתמול השרים בני גנץ ונחמן שי מנסים להישאר בקצב הטררם בפתיחת כנס העיתונאים הבינלאומי של משרד התפוצות. כן, זה טעון שיפור קצת בקטנה, ועוד חנוכה אחד קטן, אתמול חבר הכנסת והשר המיועד בן גביר הדליק נרות במקום שמאוד קרוב לליבו, הר הבית. אדוני אלוהינו מלך העולם, עשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. נרות כן, ומשם בן גביר המשיך לכותל והתקבל על ידי החיילים, כמו שרק בן גביר יכול להתקבל. בשמחה ובריקודים, ועד כאן מזל, חג שמח. טוב, עד כאן, תודה רבה, אדר לוריה שלנו עכשיו. אנחנו אומרים שלום ליעקב אילון, עם החדשות. שלום לך מזל, מה קורה? מה שלומך? אנחנו בסדר פה, מנסים לעשות סדר באירועים, בחקיקות, בדרמות. כן, כן, כן. שירים לך את ההמשך, כן. כן, הגיע תורנו. אז תודה לך, ונתחיל עם הכותרות שלנו.